יום אדם פונה לקדוש ברוך הוא. ערבית, מנחה, שחרית, כל יום הוא מתפלל לפניו. מתפלל לפני בורא עולם. תפילה, זכה, ברא, נקייה. רק לפעמים יש לאדם תרדות. האדם הגיע עייף, שכח לאכול, או כל מיני דברים שיושבים לו על הראש, מעדדים לו בראש. אז אדם בא, מגיע לתפילה, הוא עומד את עצמו, פותח את הסידור, מתפלל 18, ופתאום, אחרי שהוא אמר, השם שפתי תפתח, הגיע משהו ככה לפני מגן אברהם, פתאום המחשבות רצות לו ומשוטטות לו, פתאום הוא נמצא בדלפק מול הפקידה בבנק, חושב כמה כסף להוציא, או שבכלל הוא כבר חושב על סיום התפילה, מה אני צריך לעשות? הוא מתכנן, מתחיל לתכנן באמצע התפילה, מה הוא צריך לעשות בסוף התפילה. לפעמים זה עוד דברים קטנים. במקרים הטובים, יש מקרים רעים שנכנסים גם מחשבות זרות אחרות. פתאום הוא רואה שבאמצע התפילה נכנסות במחשבות רעות, מחשבות של הרהורים רעים, מחשבות של הרעיות. בן אדם לא מצליח להתגבר על זה. עד שהוא חושב איך להתגבר על זה, פתאום הוא רואה הוא נמצא בכלל בעושה שלום. עושה שלום ומה, הוא סיים את התפילה בכלל. הוא לא שם לב איך הגעתי לכאן. עד שהוא לא נזכר, משיב הרוח, אמרתי, לא אמרתי, ראש חודש יעלה ויבוא, אמרתי, לא אמרתי. הוא לא זוכר בכלל איפה הוא נמצא. איך מתגברים על המחשבות הללו? מה בכלל הם באים לפה עכשיו? מה אני חושב על זה? איך אני לא יכול להיות מרוכז לשלוש, ארבע? אומרים, צריך להיות לפחות שבע דקות. איך אני לא שולט על הריכוז שלי? וקשה מאוד להתפלל על הירורים האלה. קשה מאוד. שבן אדם צריך להתרכז, וכל פעם נכנס לו בזיק אחר למוח. איך בן אדם, מה בן אדם יעשה? אז קודם כל, בשביל לבאר את התמונה, צריך לדעת, אומר משל נפלא, הבעל מחנה אפרים, תלמיד נכד הבעל שם טוב. אומר משל, למה הדבר דומה? אומר משל, למלך, שבא יהודי ומתפלל לפני המלך. רק מה, בזמן התפילה, צריך לדעת, שאיך שהבן אדם הזה, היהודי, עומד לפני המלך, באים המשרתים והעבדים, והם דופקים לו בדלת, רוצים להיכנס. רוצים להיכנס למלך. זה לא דרך ארץ. מה הם יעשו? הם מבקשים אותו יהודי שגם יכניס אותם, יעזור להם להיכנס לפנים למלך, שהוא בעצם יהיה המשמש שלהם בקודש ויכניס אותם לפני ולפנים. רק מה? אותו דבר אדם צריך לדעת שזה מה שקורה לו בתפילה. אדם יושב בתפילה, עומד לפני מלך מלכי המלכים, נכנסות לו כל מיני מחשבות. מחמת מי הגיעו אותם מחשבות? ודאי מחמת המלך. הם גם הגיעו בציווי של המלך. אדם שהוא מאמין, הוא יודע שכל מחשבה זרה שנכנסת לו עכשיו בתפילה זה בהכרח. הקדוש ברוך הוא גזר עליה שהיא תיכנס לך עכשיו למוח. ואותה מחשבה, אתה צריך לטפל בה. אתה צריך לתקן אותה. אתה צריך, אם זו הייתה מחשבה פגומה, כביכול עכשיו לרומם את עצמך, להתחזק בתפילה כדי להעביר את המחשבות הזרות הללו. אם אדם היה יודע שאז המחשבה הזאת הגיעה בציווי של המלך, הוא היה מבין שכל מחשבה כזאת זה עוד ניסיון, עוד שלב, עוד מדרגה, כדי שבן אדם יוכל לקפוץ מעל המדרגה שהוא נמצא. אם אדם נכנסת לו עכשיו מחשבה והוא מתאמץ, ברוך אתה השם מגן אברהם, השיבה שופטנו כבראשונה, ויועצנו מתחילה, מתאמץ לקרוא מתוך הסידור שלא יהיה לו בעיות במחשבה, שהוא יהיה מרוכז. האדם שמצליח לעשות את העבודה הזאת, אפילו שנכנסת לו מחשבה זרה, האדם הזה מעלה את כל המחשבות הזרות שלו לפנים אל המלך הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא מטפל לו בכל המחשבות הזרות האלה שהוא פגם בעבר. ועכשיו מתקן את אותם ניצוצות הקדושים האלה והופך אותם לקדושה, במקום שהם היו במקום של טומאה, הופך אותם למקום של טהרה. אבל את זה רק האדם יכול לעשות בתפילה. לכן אדם לא צריך להתייאש מזה. אדם לא צריך להיחלש מזה שעכשיו הוא באמצע התפילה והוא חושב חס ושלום על הבנק, על הפקידים, על הזה, על כל מיני מחשבות רעות. אלא ההפך, כל פעם שמושך אותך המחשבה, אני חוזר. עוד פעם מושך אותך החזרה, חוזר. אפילו 10 פעמים, אפילו 100 פעמים, אפילו 1,000 פעם, כל פעם תחזור לסידור, תחזור לתפילה, תתחזק, השיבה שופטנו ראשונה, תנסה לעיין, עוד פעם בורח לך, עוד פעם תחזור. כי כל חזרה כזאת, כל נקודה כזאת של תנועה, של פסיק, שאתה חוזר לקראת הקדוש ברוך הוא לעמוד לפני מלך מלכי המלכים, תדע לך שאתה עושה דבר יקר ותיקון גדול שאין לו שיעור וערך. רק על ידי זה נתקנות כל המחשבות הזרות שאתה חשבת אי פעם בעולם. אם אדם היה יודע את הדבר הזה, התפילה שלו הייתה אש. התפילה שלו הייתה, הוא היה רוקד משמחה. רק צריך להבין את הדברים האלה ולהתחזק כל פעם מחדש.